אחר הצהריים טובים, אנחנו בשידור חי עם דידי לחמן מסר, לשעבר המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. מה שלומך? שלום, תודה. היית בהפגנה אתמול? כמובן, בירושלים. איך היה? מרגש. מרגש. תראה, קודם כל היה קהל רב של הרבה אנשים חילוניים. אומרים שירושלים מתחרדת, אבל היו שם קהל חילוני מגילאים שונים, משפחות, שבאו ואמרו בעצם אנחנו כאן, אנחנו לא אנשים שקופים, אנחנו קבוצה של אנשים שאכפת לה ורוצה לקבל את המדינה חזרה לידיה. במילים אחרות, המדינה הזאת היא לא מי רק... מי לקח לכם את המדינה? שאלה יפה, מי לקח לנו את המדינה? אני חושבת שלקחו לנו את המדינה מי שקובע סדרי עדיפויות שבעצם הציבור לא שותף לו. וסדרי העדיפויות האלה הם גם במישור החברתי, ויכולים להיות גם במישור הפוליטי. ולכן אני חושבת שהמחאה הזאת היא גם מחאה חברתית, והיא גם מחאה פוליטית במובן לא של ימין ושמאל, אלא של מי החברה שבגינה הפוליטיקאים ועבורה הפוליטיקאים צריכים לפעול. כי התחושה היא שהפוליטיקאים עושים עבודה חשובה. השאלה היא אם הם יודעים מי הקונסטיטואנסי, מי הקהילה שעבורה הם עובדים. האם זה בעלי אינטרסים, או האם זה הציבור בכללותו? ואם זה הציבור בכללותו, מה האינטרסים של הציבור, ומה חשוב לדאוג כדי שהציבור במדינת ישראל ירגיש שהוא חלק מהמדינה הזאת, ולא נגרר אחרי סדרי עדיפויות שמוכתבים לו מבלי שהוא שותף להם. מי שהיה אתמול ברחובות זה הציבור בכללותו? תראה, זאת שאלה מעניינת, בירושלים לא היו הרבה חרדים ולא היו הרבה ערבים, שהם חלק מהאוכלוסייה בירושלים. אבל אני חושבת שהם מייצגים ציבור רחב ביותר במדינת ישראל. היום שמעתי ברדיו מתראיין אורי אליצור, והוא אמר שמי שהיה אתמול ברחובות, זה 400 אלף איש, שכולם שבט אחד. שמעתי גם אני את אורי אליצור. של כמה מנדטים. תראה, כן, שמעתי 18, היה ויכוח אם זה 18 או 4. לא, הוא דיבר על איזה 4-5, נניח 8, וזהו, וזה לא ציבור. אני שמעתי גם אני, ואני חושבת שאורי אליצור רוצה לקחת את המחאה הזאת לכיוון פוליטי, ובעצם להגיד זאת מחאה זה שמאל, והשמאל הוא לא רלוונטי, ומה וזה הפגנה נגד הממשלה, שלטון הימין וכיוצא בזה, אני לא חושבת שזה הוויכוח. אני חושבת שהוויכוח הוא מהם ערכי החברה במדינת ישראל, וערכי החברה יכולים גם לבוא בנושאים פוליטיים, אבל גם בנושאים חברתיים. עד כמה הממשלה משקיעה בנושאים חברתיים, עד כמה לממשלה חשוב הנושאים החברתיים, באיזה מקום הם נמצאים בסדרי עדיפויות, ויכול להיות שצריך לעשות איזון מחדש בין הנושאים הפוליטיים ובין הנושאים החברתיים. דידי, בכל המחאה הזאת נורא ברור מה צריך לעשות עוד, איפה צריך להשקיע, בחינוך, בתשתיות, ברווחה, בכל... לא חסר במה עוד להשקיע, אבל כמעט אף אחד לא מדבר על מי ישלם את החשבון וממי צריך לקחת. השאלה האם מי שישלם את החשבון זה אותם אנשים שיצאו אתמול לרחובות בירושלים, אותם חילונים שמשלמים מיסים, גם דתיים וכולם כמובן, אבל אותם אנשים שמשלמים מיסים, או שיש אנשים שהם כרגע סמויים מהם, שמהם צריך לקחת. א', אני חושבת שאני פעלתי רבות בנושא של שכר בכירים. אני לא חושבת שזה הרבה כסף, כמו שרשויות המס אומרים, זה לא הרבה כסף, אבל זאת תחושה. הנושא של שכר בכירים, למשל, היא דוגמה ליצירת פערים חברתיים שכתוצאה ממנו מרגישה חלק מהחברה חוסר שייכות. כי אם יש קבוצה קטנה של אנשים שמרוויחים הרבה ומשלמים את אותו שיעור מס, כמו אדם שמרוויח 30-40 אלף שקל, זאת תופעה לא רצויה. לכן אני חושבת שמיסוי פרוגרסיבי, ריווח מדרגות המס, הוא נושא חשוב מעין כמותו בשיח החברתי החדש בישראל. ומפה יש לקחת. נושא שני זה נושא של מס חברות. מס חברות, אני הייתי חברה בהרבה מאוד מהוועדות שעסקו בשינוי שיטת המיסוי בישראל, וגם פה יש מקום לחשיבה חדשה על נושא של מס חברות. אז הטיעון הוא שאם יהיה מס חברות גבוה מדי, חברות יעברו. גם חכמים ממני אמרו שתוספת של 5% לא תשנה כהוא זה, ויש מקום לחשיבה מחדש של מס חברות. לא, יש גם טיעון שזה ממריץ את הפעילות, וזה תורם לצמיחה, מיסים נמוכים. זה הטיעון של נתניהו, לא רק שילכו. זה הטיעון של נתניהו, וכמה שאני זוכרת, גם זליחה בזמנו היה שותף לדיון הזה, שבעצם בעצם הורדת המחירים מגבירה את... הורדת המיסים תגדיל את הצריכה. אולי יגדיל את הצריכה בחטא. אני לא בטוחה אם יגדיל את הצריכה בחף. אבל העלאת מס חברות על שכר בכירים, זה נושאים שחייבים לטפל בהם,
גם כדי להביא לידי תפיסה של צמצום הפערים החברתיים בישראל. עכשיו, מקור נוסף, לא לקחת, אלא דרך מימון נוספת חדשה שאני מתעסקת בה בזמן האחרון, זה נושא של השקעות חברתיות. תראה, יש הרבה מאוד מהתחומים החברתיים שמתחומים מניבי הכנסה, במובן הזה שאם הממשלה הייתה למשל מתמחרת נכון שירותים חברתיים לרבות את הצרכים שלהם במימון, ניתן היה להשקיע בפיתוח מוסדות לטיפול בקשישים, עבודה, מקומות שיתנו עבודה לנערים בסיכון, את כל אותם נושאים שלגביהם היום אין מימון בפילנטרופיה, גורם הממן היחידי, הכספים המוסדיים, אם יכולים לשמש כחלק מתמרוץ הפעילות, ממימון הפעילות החברתית בישראל, אם הפעילות הזאת מניבה רווח סולידי לא פחות מרווח שמשקיעים במפעלים ברומניה או במניות של בנקאות שוויצרית או כיוצא בזה. ולכן השאלה, במה הגופים המוסדיים משקיעים בישראל? יש מודל כזה? כן. אני חושבת שהנושא של אימפקט אינבסטמנט, של השקעות נושאות תשואה חברתית וכלכלית, אותו מה שנקרא שורת רווח כפולה, היא נושא שחייבים לדבר עליו היום, כי הוא יכול להיות מקור לממן, למשל הנושא של דיור בר השגה. אם, ואנחנו גם יצאנו בדבר הזה, בזמנו אני ריכזתי צוות עבודה שעסק בנושא של השקעות חברתיות על בסיס מודל שמתפתח באנגליה וקיים כבר מזה זמן רב בארצות הברית, שבעצם בא ואומר, חלק מהנושאים האלה הם נושאים שיש להם תזרים. במקום שיש תזרים, ניתן לממן את התזרים הזה על ידי גופים, שיש להם אינטרס במימון תזרימים, בדיוק כמו תזרים מחברות ליסינג. לכן אני חושבת שהגיע זמן לחשוב מחדש את מי אנחנו, כמי שמשקיע בשוק המוסדי, לאן הולכת הפנסיה שלנו. והפנסיה שלנו יכולה לממן חלק מהשירותים החברתיים של הילדים שלנו, אם הממשלה תתמחר אותם בצורה שמביאה בחשבון תשואה של 5% על ההון. ואין סיבה שזה לא יהיה תשואה כזאת. אם, למשל, כאשר הממשלה עשתה רשת ביטחון להייטק, מה היא אמרה? היא אמרה למשקיעים המוסדים, תשקיעו בהייטק, ואם חס וחלילה ההשקעות שלכם לא יצליחו, אנחנו נשלים לכם להשקעה סולידית. למה אי אפשר לעשות את זה בדיור בר השגה? למה אי אפשר לעשות את זה במעונות יום? למה אי אפשר לעשות את זה במפעלים שיעסיקו מובטלים ואוכלוסיות מודרות? אפשר לעשות את זה בהרבה תחומים חברתיים, ולכן צריך לחשוב מחוץ לקופסה, לא רק מאיפה לקחת, אלא גם איך לממן. את רואה את ועדת טרכטנברג הולכת בכיוון? לא, אני לא רואה את ועדת טרכטנברג עוסקת בטווח הקצר. מה שאני מדברת עליו זה הטווח הבינוני והארוך, איך מדינת ישראל מממן את השירותים החברתיים ואת התחומים החברתיים. לכן אני מדגישה, לא רק שירותים חברתיים, אלא תחומים חברתיים. ואפשר לממן בדרכים יצירתיות על ידי, החלום שלי פעם היה על חוק עידוד השקעות חברתיות. כמו שהיה פעם חוק עידוד השקעות הון. מפעלים לייצוא זה חשוב, אבל גם מקומות עבודה על אוכלוסיות מודרות זה חשוב, גם מפעלים בפריפריה זה חשוב. ניתן על ידי תמריצי מס לעודד את הגופים המוסדיים, אותנו, להשקיע את הכספים הללו בנושאים חברתיים, ולא רק בהשקעות של חברות שפועלות להשאת רווחים בלבד, מעבר לים, במקומות שבהם מוטת הסיכות גדולה, לא פחות מאשר בנושאים של השקעות בנושאים חברתיים. למשל, זה מקום שממנו אפשר להביא כסף חדש. Okay. אני חושבת שהגיע זמן לחשוב, כמו שהקימו בזמנו את חברת יוזמה הממשלתית, כדי לעודד את הפעילות בהייטק, הגיע הזמן להקמת מודל של קרן השקעות חברתית, שתמפה את אותם תחומים חברתיים שבהם יש תזרימי הכנסות, שניתנות להביא בחשבון נושא מימון, ולהגדיל את המקורות, או בעצם להרחיב את מקורות ההשקעה של הגופים המוסדיים בנושאים החברתיים שנוגעים לכולנו. כי מה אני אומרת? אם נהיה זקנים, וכשנהיה כולנו זקנים ברמות שונות של גיל, כמובן אני לפני אחרים, אבל וברחוב ישבו לנו אנשים מובטלים, חסרי כסף, ונערים בסיכון, ויהיו גנבות, לא יעזור אם נקבל פנסיה סבירה כתוצאה מההשקעה במדינות מעבר לים. הרבה יותר חשוב שחלק מכספי הגופים המוסדיים, לא כולם, יושקעו בנושאים חברתיים, ולפתח את הנושא שנקרא מימון חברתי לישראל. את עסקת לא מעט בתחום הריכוזיות, בעיקר בתקשורת, ובקרוב עומדות להתפרסם המסקנות של ועדת הריכוזיות, או הוועדה להגברת התחרותיות במשק. איזה מסקנות את מצפה מהוועדה הזאת? תראה, אני מצפה מהוועדה הזאת למסקנות אמיצות, ואני חושבת שאנחנו נמצאים במצב
שאי אפשר להמשיך מכאן כמו שפעלנו בעבר. תראה, אני פעלתי בריכוזיות בתקשורת במקרה. במקרה גיליתי שבעלים של עיתון באותו זמן, ובעלים של עיתונים זה המעריב וידיעות, נכנסו לתחום הכבלים ולתחום של ערוץ 2, ואמרנו להם לא, או פה או שם. כי חשבנו שריכוז במות בידי בעל שליטה אחד יכולה לעבוד סכנה לדמוקרטיה בנושאים אחרים. היו על זה ויכוחים עזים, ובסוף הצלחנו להגביל, אולי לא באופן מוחלט. כיום אנחנו עדים לתופעות אחרות לגמרי. וזאת ריכוזיות משקית שפוגעת בתחרות, בצמיחה, וכשמתלווה אליה גם החזקה בכלי תקשורת, לפי דעתי זה מעצים פי כמה וכמה את הסכנה הכלכלית החברתית והדמוקרטית לישראל. ההצעה שלי הייתה, ואני גם הצגתי אותה בפני הוועדה, הייתה ללמוד ולבוא ולמפות מספר ענפי משק חיוניים, שהם חיוניים לתחרות, ולומר שאדם לא יכול להחזיק בו כל אותם ענפי משק יחיד. בין במבנה של פירמידה ובין במבנה אנכי, זה לא משנה, לא יכול להחזיק במספר ענפי משק חיוניים, ובתוכם גם כלי תקשורת. אם אתה רוצה להיות בעל כלי תקשורת, אולי אתה לא יכול להיות גם בעל בנק. אולי אתה לא יכול להיות גם בעל בנק וגם בעל חברה כזאת וחברה אחרת. יכול להיות שאנחנו צריכים לפעול כאן בצורה אמיצה, כי אנחנו כלכלה קטנה. אנחנו לא כמו ארצות הברית. אבל יהיה מי שיקח את הבעלות על תראה, זאת שאלה נפלאה. זה בדיוק היה כמו כל ההפרטות. כששאלנו למה הפרטנו עוד פעם לאלה ולאלה ואלה, התשובה הייתה, תראה, אם נגביל את הרוכשים, אותו דבר היה ועדת בחר, אם נגביל את הרוכשים, לא יהיה מי שיקנה. רבותיי, יש את שוק ההון. אנחנו יכולים לקנות את הנכסים האלה, אם הנכסים האלה ינפקו בבורסה. ולכן הטיעון שאין מי שיקנה הוא הטיעון שבגללו הגענו עד הלום, ויהיה מי שיקנה, ואם לא יהיה מי שיקנה, נדע איך להתמודד עם זה. אבל זה לא אומר שאי אפשר לנסות. והמחשבה שבגלל שלא יהיה מי שיקנה, לא לנסות לפרוץ את משבר הריכוזיות המשקי האדיר שאנחנו נמצאים בו, היא תשובה שלא יכולה להחזיק מהם. את טוענת שהמבנה הזה הוא מנוצל לרעה. אני טוענת שהמבנה הזה פוגע בתחרותיות של המשק, כי החזקה פירמידיאלית או החזקה ענפית, קודם כל החזקה פירמידיאלית היא בעצם הציבור מממן פירמידה של מספר ענפי משק, ובעצם בעל השליטה הוא לא הציבור, למרות שהציבור הגורם מממן העיקרי. אבל גם החזקה ענפית, דהיינו החזקה ענכית, סליחה, של מספר ענפי משק חיוניים, גם היא, הכוח המצטבר של אותו גורם בשליטה במשק הוא כוח מאוד משמעותי, אם מדובר בענפי משק עיקריים. אני לא מדברת על שוק הנעליים, או אני צריך דוגמה על שוק הספרים. זאת אומרת, אם אדם יחזיק ב... גם ספרים זה שוק לא, די ריכוזי. נכון, אבל אם אדם יחזיק בחברת ספרים ובחברת נעליים, זה פחות מסוכן אם הוא יחזיק במונופול תקשורת, או בחלק בשוק שבו יש מספר שחקנים מצומצם ואין בו תחרות, החזקה ריכוזית במבנה פירמידיאלי או אנכי פוגעת במתחרים ומתעצמת הפגיעה כאשר אותו גורם מחזיק גם בכלי תקשורת עם כוח פרסומי, כוח שיווקי וכל מה שנלווה אליו מבחינה דמוקרטית. ואת חושבת שאלה באמת יהיו המסקנות? זה נראה לך, תראה, הולך אני לשם? אני קודם כל מקווה. ואני חושבת שלעבודה הזאת יש אתגר. הפרדה של ריאלי פיננסי כבר נראית מובנת מאליה, ושם לא שואלים למי יש למי נמכור, ששם זה בעצם... שואלים. כן, אז ההפרדה הריאלי פיננסי צריכה להיות דבר ראשון. וכמובן אפשר לבוא ולהגיד, לא כל ריאלי הוא דומה לריאלי פיננסי אחר, צריך להגדיר ענפי משק חיוניים, והם ענפי משק שבהם יש תחרות מועטה, ושהמוצרים של אותם ענפים חיוניים להתפתחותו של המשק ולהתפתחותה של תחרות במשק. נראה לי שזה די פשוט, אפשר להגיע למסקנות האלה, ואם הוועדה הזאת לא תגיע, אני בטוחה שהוועדה הבאה שתבוא אחריה תעשה את זה. שאלה אחרונה, אחרי אתמול את יותר אופטימית? קודם כל, המחאה הזאת הפכה אותי לאופטימית, הייתי מאוד פסימית קודם לכן. אני, כשעזבתי את תפקידי, חשבתי שבעצם הכל עבוד. שבעצם בעלי האינטרסים שולטים במסדרונות הכנסת באמצעות הלוביסטים, ושאין סיכוי לאינטרס הציבורי, כי גם כאשר באים הפקידים, ואני פקידה, וחשבתי שאני מציגת את האינטרס הציבורי, התגובות והקושי להעביר חקיקה תומכת אינטרס ציבורי היה מאוד קשה. המחאה החברתית הזאת בעצם באה ואמרה, יש אנשים, יש אינטרס ציבורי, והוא ישמיע את קולו, ובזה אני חושבת שיש לנו אופטימיות גדולה, גם אם לא תהיה כאן מפלגה פוליטית, העובדה שיש ציבור היא הדבר החדש שהמחאה החברתית הזאת הביאה לנו, ושלציבור הזה יש קול והוא לא ישתוק אם ימשיכו ויתעלמו ממנו, היא התופעה החדשה שאני חשבתי שכבר לא קיימת, ואני שמחה על כך שהיא כן. תודה רבה לדידי לחמן מסר. תודה רבה.